כתוב כי ישמרה שבת אל ישמרני. שואלים מה זה אל ישמרני? אם אתה יהודי שומר את השבת, שזה מקור הברכה, אל ישמרני. יהודי שלא שומר שבת, חס ושלום כמו כופר, כמו גוי חס ושלום. כמה זה חשוב? שיהודי ישמור על השבת. השבת היא מקור הברכה. בן אדם רוצה כסף, רוצה פרנסה, למה לא הולך לו? הוא לא שומר שבת. הוא אומר, המקור זה המעיין. אם אדם סוגר את הברז, אין לו ברכה. אדם פותח את הברז הראשי, יש צינורות, לכל הצינורות יש ברכה. כך היהודי ששומר שבת, הכל נפתח. כל הברכה נפתחת, כל השישה ימים נפתחים. יש ברכה לכל השישה ימים. אבל חס ושלום, אם הוא סוגר את המקור, את השיבר הראשי, אין ברכה. לכן כתוב כי יש שומר השבת, אין ישמעי למה. כשאתה שומר שבת, אתה נותן את הכוח לאלוקים שברא את העולם בשישה ימים, ונח ביום השביעי. גם אתה נח, אתה נותן לו את הכוח להמשיך לקיים את העולם. אבל אם חס ושלום אנחנו לא שומעים, עושים מלאכה ביום שבת, מדליקים, נוסעים, מעשנים, חס ושלום, אז הקדוש ברוך הוא אומר, הבן אדם הזה, הוא מעורז את העולם. העולם נבנה רק בשישה ימים של עבודה, ואיך העולם קיים? על היום השבת שנחים בו. אבל אם חס ושלום עושים בו מלאכה, אומר הזוהר הקדוש, באותו רגע שיהודי עושה מלאכה, הוא מבעיר אש, מדליק סיגריה, הוא מדליק את אש הגיהנום למעלה. כך כותב הזוהר הקדוש, כמה זה חמור רבותיי. אני אצלי בבית, הכל דלוק. בסלון, בשירותים, במדבר, מה הבעיה? כמה מגיע לי חשמל לשבת? 30 שקל? בגלל זה אני אתחיל להדליק אש בשבת? אחת אומרת לי, אני רגע לבשל במיקרוגל. אמרתי לה, וגם שורפים למעלה במיקרוגל. מדליקים את הבן אדם למעלה. מה במיקרוגל? תדליקי פלטה, כל השבת דוקה, מה הבעיה? כמה עולה פלטה כל השבת? 40, 30 שקל? בשביל 30 שקל לא חבל להדליק בשבת? להרוס את השבת? לא ידעתי, אבל אני אומרת, כל הפלטה דוקה, כל השבת. אמרתי לה, כן, אז מה? לכבוד השם, הוא ברא אותך. הוא נתן לך בריאות, הוא נתן לך ילדים, הוא נתן לך אוכל, נתן לך פרנסה, נתן לך עיניים, נתן לך אוזניים לשמוע, נתן לכם בריאות, לך לילדים, לאמא שלך, לאבא שלך. אז מה, למה את לא מודה לו? למה את לא נותנת לו? תנו עוד לאלוהים, תני לו את הכוח, שייתן לך עוד. אבל את לא נותנת לו את הכוח. באים אדם שעושה עבירה, באים המקטרגים שנבראים מהעבירות, ועולים למעלה, ריבונו של העולם, למה אתה נותן לה חיים? למה אתה נותן להם בריאות? הם עושים עבירות. מה אתם רוצים? שיהיה מקטרגים? אנחנו רוצים לא מקטרגים, אנחנו רוצים רק מליצי יושר. ואנחנו נזכה לעשות מצוות, ועוד מצוות. אחת אומרת לי, קשה לי. אני מעשן שתי קופסאות. אמרתי לה, מה? לא חבל שתי קופסאות? הנשמה שלך הלכה, כל הריאות נשרפו. תעשי לאט לאט, כל שבת פחות סיגריות. אומרת לי, מה זה יעזור? אמרתי לה, פחות קרת, פחות סקילה, פחות שריפה למעלה, פחות סיגריה זה פחות הדלקה, זה פחות איסורים בשבת. אומרתי לה, זה יעזור? אמרתי לה, כן. פגשה אותי אחרי 7 שנים. לא יודע איך מפה בשמונה. אומרת לי, רב עזרא, בזכות על מה שאמרת, היום אני לא מעשנת בשבת. למה? כל פעם עשיתי מה שאמרת, סיגריה אחת, הפסקתי סיגריה אחת. במקום 2 פחות, פחות, עד שכבר עסקתי לגמרי. ככה בן אדם צריך, אבל אם אדם לא יתחיל, אז מה, בן אדם יישאר עם רבן? כל החיים, מתי הוא יחזור בתשובה? בלקבור? בגבר? מתי? בן אדם אומר, לא, בגיל 60 אני אצא לפנסיה. מי אמר שתחיה? אני מכיר, בן אדם חמי. לא חמי, זאת אומרת, אבא של, הבת שלי, החמיה. בגיל 56, ככה יצא, לא, 46, יצא לפנסיה, אמר, אני אתחיל לבוא לבית הכנסת. אני אתחיל. הבן אדם קיבל דום לב, עוד לא התחיל אפילו לבוא לבית הכנסת, ונפטר. הלך. מי יודע מתי הבן אדם ימות? מה אתה אומר, אני אבוא לבית הכנסת בגיל שנצא לפנסיה? הבן אדם לא יודע כמה יחיה. רבותיי, כולנו נתעורר בזמן לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו עדיין בזמן שיש לנו כוח, לא לחכות לגיל זקנה עם אינפוזיה. לא יכול, אני אף שלי, לא יכול, לא יכול, כשהיית צעיר, למה לא הנחת את מילים, למה לא תסע? לא ידעתי, לא יודעת,
תודה רבה. תדע עכשיו, נזכנו השם, שנזכה כולנו לתשובה שלמה לעשות רצונו לעובדו בלבב שלם. אמן. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. חזק וברוך.